אז ברוכים הבאים חברים להדרכת טיפול בהתנגדויות. היום הולכת להיות הדרכה מאוד מעניינת. אני עושה את ההדרכה הזו מכיוון שהרבה בעלי עסקים והרבה אנשי מכירות, הסיבה העיקרית שהרבה כסף בורח להם מהידיים זה בגלל העניין הזה של ההתנגדויות. הם לא יודעים איך לפתור את זה, הם מפחדים מזה, הם יכולים להיות פושרים ולדחוף יותר מדי ולרצות לשכנע, ומנגד יכולים גם לשחרר מהר מדי כי הם מפחדים להיכנס לעימות. עכשיו, חשוב לי כבר לתת לכם איזשהו דיסקליימר, זה לא הולכת להיות הדרכה על ידע של קצה המזלג, מה שנקרא משהו שהוא כללי. נלך פה כן להיכנס לכמה שיותר פרקטיקה. הידע שאתם הולכים ללמוד היום זה ידע שאני צברתי במרוצת השנים, ידע שהקדשתי לו הרבה כסף על הדרכות, הכשרות ומה לא, הרבה זמן, ודם יזע ודמעות מה שנקרא על הקו בשטח במשך כמה שנים. עכשיו, למה שאני אתן לכם בחינם את כל הידע הזה, אתם בטח שואלים את עצמכם. אז שימו לב שכל המידע על מכירות, על התנגדויות, על איך לפתור אותם, הכל קיים באינטרנט גם ככה בחינם. אתם יכולים ממש לרשום בגוגל איך לפתור התנגדויות, יש לכם אלף ואחד סרטונים, הדרכות, הכשרות באנגלית, עברית, הידע קיים. הבעיה העיקרית היא יותר בגישה, יותר בזה שאנשים פשוט מפחדים מזה כי הם לא מבינים את זה, הם לא מבינים את זה לעומק. וזו הסיבה שאני עושה היום את ההדרכה. אז מה אנחנו הולכים ללמוד היום בהדרכה? היום אנחנו נלמד מה זה בכלל התנגדות ברמה הפסיכולוגית, מה קורה ללקוח שהוא מעלה התנגדות, מה קורה אצלנו בגוף, בראש, שהלקוח מעלה התנגדות, ואיך אנחנו יכולים לסנכרן בין השניים, ובעצם לפתור את ההתנגדות ולהביא את זה לידי סליקה. אנחנו הולכים ללמוד על סוגי התנגדויות, התנגדויות של תחילת שיחה, של סוף שיחה, מה כל התנגדות אומרת, ומהי הגישה הנכונה לגשת לכל התנגדות. כמובן שאנחנו נלמד על גישת ה-1%, אני קורא לזה, זה קבל עם ועדה, הגישה הטובה ביותר, שכל אנשי המכירות הטובים בעולם תמיד מדברים עליה. זה הגישה היא שבעצם הדרך הכי טובה למכור היא שלא אכפת לנו להפסיד מכירה, ואנחנו כן נדרוש מאיתנו הרבה אומץ. אנחנו כבר ניכנס לדברים, וכמובן בחלק האחרון אנחנו נלמד שיטות פרקטיות, תכלס פרקטיקה, מה להגיד, איך להגיד, ואני אתן לכם גם דוגמאות. חברים, למה בכלל שתקשיבו לי? מי בכלל שתקשיבו לי ותיתנו לי להעביר לכם את הידע? בואו אני אספר לכם קצת על עצמי. אז בגיל 21, לאחר שהשתחררתי מצה"ל, 3 שנים שירתתי בכבוד, כטכנאי טילים ונשק מונחה, בעצם השתחררתי לאזרחות, התקבלתי לעבודה הראשונה שלי בהייטק, כבעצם מפתח תוכנה ושפת תכנות, פייתון, פול סטאק למי שמכיר. בגיל 24, זה השנה בעצם הקשה בחיי, זה השנה שבו חוויתי אובדן של אדם קרוב, של אבא שלי, זיכרונו לברכה, השנה שטלטלה אותי לחלוטין, הייתי פשוט זומבי, ביטלתי את עצמי לגמרי, הייתי רק עזר למשפחה. פשוט שנה מטורפת וקשה, הכי קשה שהיה לי בחיים. בגיל 25 נחתה עליי ההבנה שאני כבר לא מגשים את הפוטנציאל שלי, שאני לא מסופק מהעבודה, למרות שכן היה לי זיקה לעולמות ההייטק והטכנולוגיה. הפחד הגדול שלי, הפחד הכי גדול שלי זה להיות בינוני. וברגע שנחתה עליי ההבנה שיש לי תקרת שכר שאני לא יכול להתקדם שם כמו שאני רוצה, החלטתי שאני רוצה לעשות שינוי. השינוי הגיע ביום ששמעתי איזשהו פודקאסט של ג'ים רון, אחד מאבי ההתפתחות האישית קוראים לו. הוא בעצם סיפר על כך שהמון מיליונרים ואנשי עסקים מאוד מוצלחים בעולם התחילו את דרכם כאנשי מכירות, ובתור אחד שהדבר שבאמת עניין אותו זה תקשורת עם אנשים, זה הבנה של פסיכולוגיה, הבנה של תהליכים במוח, איך אנשים לוקחים החלטות, השפעה, זה מה שמשך אותי. הבנתי שזה מה שאני צריך לעשות וזה מה שאני רוצה לעשות. ביום שהתקבלתי למחלקת הנדסה הנחשפת, הודעתי להם שאני מתפטר, והלכתי למשרת מכירות הראשונה שלי. נכנסתי לעולם אינטנסיבי ומסוכן. למה אני קורא לזה אינטנסיבי ומסוכן? בגלל שזה מאוד אינטנסיבי. זה שעות קשות, זה 8 שעות כל יום במשך שנים, להיות על הקו, להיות בשטח, תעצומות נפש, אנרגיות, פשוט מטורף. זה מאוד מאוד סוחט, ואם אתה לא יודע גם להתנהל נכון, אתה יכול להישחק מהר מאוד. גם דברים שכבר עברתי כמובן, וזה מסוכן, כי אם אתה לא מוכר, אתה לא מרוויח כסף, לא משנה, אם יש בסיס, אין בסיס, בסוף אם אתה מוכר, אתה מרוויח המון, אתה לא מוכר, משכורות רעב, כמו שאומרים. בגיל 25, בעצם אחרי השביעי התגייסתי למילואים, הייתי שם בערך חצי שנה, ואז החלטתי בעצם שאני רוצה משרה חדשה. לא שלא היה לי טוב במקום הקודם, כבר הייתי סולק שם גם בסכומים של כמעט 30,000 שקלים, בטלפון, בשיחה אחת, אה, אבל כן הרגשתי שאני רוצה גם וגם. זאת אומרת, היה שם רק התפתחות, פחות כסף, ובתור אחד שתמיד חושב איך כן, אמרתי גם וגם, זה לא בושה, אני רוצה גם כסף וגם התפתחות. התקבלתי למשרה בעצם בחברת ייעוץ השקעות פרימיום, בנושאים של שוק ההון, קריפטו, מניות וכולי. בגיל 27, לאחר שכבר ממש הייתי בלופ הזה של איש מכירות, כבר כמעט שנתיים, התחלתי ממש להשתפר ובעצם לשבור את השיאים של עצמי. כל פעם מחדש הייתי ברף התקדמות מאוד מאוד איכותי ורציף, לא משנה מה היה המצב בשוק, לא משנה אם היה חברים או אנשי מכירות אחרים שהיו פעם חודש טובים, פעם פחות, אני תמיד הייתי ברצף התקדמות, שזה מבחינתי היה ניצחון כל חודש, לעשות יותר טוב מהחודש הקודם. והנה אתם תראו ממש בחודש האחרון לפני שעזבתי גם את החברה, יש לי פה סליקות של תחילת חודש של 17,000 שקלים,
עוד 16,970, 16,970, תשימו לב גם שזה כולל ריטיינר, זאת אומרת זה לא רק סליקה של סכום, אלא זה גם כניסה לריטיינר חודשי של כמה מאות שקלים, וגם כן הייתי עושה את זה בטלפון או בפגישות, וככה זה היה משם. עכשיו, לאחר שעשיתי הדרכות והכשרתי נציגים חדשים, הבנתי שמה שמחזיר לי את התשוקה ומה שאני באמת אוהב לעשות זה להעביר את הידע שלי הלאה לבן אדם אחר וללמד אותו, זה מה שנתן לי את התחושה הזאת שאני עושה משהו חשוב, כמו שהתחלתי בעולם המכירות. אז הבנתי שזה מה שאני רוצה וזה יותר ממלא אותי והחלטתי להקים את העסק שלי. ועכשיו חברים אנחנו נצלול לעומק ונבין מה זה בכלל התנגדות. התנגדות היא לא בעיה שצריך לפתור, התנגדות היא תגובה ריאקטיבית טבעית של המוח של הלקוח כשהוא חווה או אי ודאות או חוסר ביטחון. שימו לב שכל ההתנגדויות בסוף זה לא משהו שהם נגדכם, זה איזושהי תגובה פנימית שיוצאת ללקוח אוטומטית, ריאקטיבית, ושם אנחנו צריכים ללמוד איך להגיב. כדי להבין את זה קצת יותר, אני הולך לדבר איתכם על משהו שנקרא שלושת המוחות. שלושת המוחות זה מודל פסיכולוגי נוירולוגי פשוט, שכל שכבה בעצם המודל הזה משפיעה בצורה אחרת על ההתנהגות שלנו. אנחנו הולכים לדבר על המוח הראשון שהוא המוח הזוחלי, מה שנקרא fight or flight, יצר ההישרדות. אנחנו הולכים לדבר על המוח הרגשי בעיקר, ששם נתמקד היום, שזה העניין של הישרדות חברתית, כאב מול עונג, איפה אנחנו רוצים להיות. שם מגיעים ההחלטות שלנו, וכמובן ה-new cortex, שזה המוח הלוגי, ששם אנחנו מצדיקים את הבחירות עם הלוגיקה, ולפעמים גם הלוגיקה יכולה להתעלות על הרגש, וזה מה שתוקע אנשים במקום. היום אנחנו נלמד בעצם איך לנטרל את זה, ולעשות רגש, להציף רגש שהוא מאוד מאוד גבוה, ככה שכן יצדיקו את זה עם הלוגיקה, על ידי המוח הרגשי. אנחנו הולכים לדבר גם על מערכת קבלת ההחלטות. מערכת קבלת ההחלטות עובדת על פי תפיסות ולא על פי עובדות. הלקוח מקבל החלטה עם הרגש ומצדיק עם ההיגיון, כמו שאמרנו. ועכשיו אנחנו הולכים לדבר דווקא על הבעיה שהיא לרוב אצלנו, ולא אצל הלקוח שלנו. זה לא אתה, זה אני. אם הלקוח אומר לכם, זה יקר לי, אני צריך לחשוב על זה, אני צריך להתייעץ, הוא באמת מאמין לזה. זאת אומרת, הוא באמת מאמין שהוא צריך לחשוב, הוא באמת מאמין שהוא צריך להתייעץ, הוא באמת מאמין שזה יקר לו. זה הזווית ראייה שהלקוח רואה כרגע את הסיטואציה הזו, ככה הוא מפרש אותה. זה לא משהו שהוא אישי נגדכם, זה נטו תגובת הגנה אוטומטית של מערכת קבלת ההחלטות. הלקוח מפחד לקבל החלטה שהיא לא נכונה עבורו, וזה בעצם מה שקורה לו בגוף כשהוא מציף אותה. זה לא קשור אליכם. ועכשיו אנחנו הולכים לדבר על סוגי התנגדויות. יש בעצם התנגדויות שהן לא אמיתיות, שהן חרטות, ויש סוגי התנגדויות שהן אמיתיות, בואו נדבר עליהן. התנגדויות לא אמיתיות, זה מה שנקרא smoke screen objections, מסך עשן, זה חרטה, זה לא אמיתי, יקר לי, אני צריך לחשוב על זה, אני צריך להתייעץ, זה לא זמן טוב, הכל חרטה, הכל תירוצים, לכך שהלקוח מחפש סיבות למה לא לעשות את הצעד, ולהימנע מטעות, בסדר? כי המוח הוא הישרדותי, אנחנו רוצים להימנע מטעויות. יקר לי, אם יקר לי היה משהו אמיתי, אנשים לא היו קונים דברים וטסים לחו"ל והולכים לקניון שהם במינוס. אני צריך לחשוב על זה, זה נטו במקום של פחד. יותר חשיבה ויותר מידע רק מרחיקה אותנו מההחלטה, היא מציפה. להפך, אנחנו צריכים כמה שפחות לחשוב על זה לטווח ארוך, אלא יותר להבין מה חשוב לנו ומשם לפעול. ככל שחושבים יותר, ככה הסבירות שניקח את ההחלטה דורכת. אז דווקא שתדעו שלחשוב יותר הורס את ההחלטה. גם באופן אישי עם עצמכם, אני אתייעץ עם אשתי, זה בעצם אנשים שמחפשים איזשהו סוג של ביטחון חיצוני, כי הם מפחדים לקחת החלטה בשביל עצמם, זה לא זמן טוב, גם כן חרטא, זמן זה עניין של סדרי עדיפויות, אם זה חשוב ללקוח, הוא יעשה את זה. מה זה התנגדויות אמיתיות? התנגדויות אמיתיות זה רק אחד מהשניים, או חוסר אמון, או חוסר ביטחון עצמי, או חוסר אמון, הוא לא בטוח בכם כבעלי מקצוע, או שהוא לא בטוח שהתהליך באמת יעבוד ויוכל לעזור לו. חוסר אמון או בכם או בתהליך, או חוסר ביטחון עצמי, אוקיי? מפחד להיכשל, לא בטוח שמגיע לו, יש גם אנשים כאלה, זה יפתיע אתכם, הם מפחדים מהשינוי הנדרש, מפחדים שהם פשוט לא יצליחו, אוקיי? או חוסר אמון או חוסר ביטחון עצמי, אלה התנגדויות אמיתיות. זה מה שאנחנו נרצה לשמוע, וככה אנחנו נרצה לחשוף את ההתנגדות האמיתית בעצם, אחרי שהלקוח מציף לנו התנגדות לא אמיתית, ועכשיו אני אראה לכם איך עושים את זה. הגישה הנכונה. מוכרים חלשים, כמו שאני קורא להם, זה אנשים שנכנסים מה שנקרא להתנגדות במקום של לשכנע. יש אנשים שהם קצת יותר באופי שלהם, יותר אגרסיביים או פושרים, הם מנסים לבוא ולשכנע את הלקוח, אף פעם לא עובד, הם שם נכנסים למלחמה במקום להיכנס ולעזור לו יחד איתו, לפתור לו את ההתנגדות, או
אפילו עוד יותר גרוע, אנשים שפשוט משחררים את הלקוח, פשוט משחררים אותו, רוצה לחשוב על זה בגלל איזושהי אי נעימות, לא רוצים להרגיש שהם דוחפים, לא רוצים להרגיש שהם פושרים, לא רוצים שהלקוח יעלה אנטגוניזם והם ירגישו לא נעים ויצעק עליהם או יתעצבן עליהם, אז הם פשוט משחררים אותו, או שאפילו מפחדים להפסיד את המכירה, אז הם מעדיפים לשחרר, לקבוע פולו-אפ למחר, כדי שנייה להוריד את הלחץ שלהם מול עצמם. זה חברים נקרא להישאר באזור הנוחות, וזה על הפרצוף, היום אנחנו נלמד איך לעשות את זה אחרת. קלוזר אמיתי, מה הכוונה קלוזר אמיתי? איש מכירות או בעל עסק שבאמת יודע לסגור לקוחות, בן אדם שהוא מנוסה, הוא פועל בצורה הבאה. התנגדות זו הזדמנות לחנך את הלקוח על זווית ראייה חדשה שהוא עדיין לא רואה, ובכך להוביל את הלקוח להחלטת קנייה יותר טובה עבורו. שוב, הם לא מנפצים התנגדויות במובן הישן, הם לא נכנסים איתם ברבק, אני הולך לפתור את ההתנגדות, לא מעניין אותי מה הוא אומר, פה, שם, בוא נילחם איתו, ממש לא, אנחנו נכנסים לשיח באומץ, הם מוכנים להחזיק לו את היד כמה שיותר זמן, זאת אומרת להחזיק אותו בקו יחד איתם, ככל שידרש, עד שהוא מתגבר על הפחד שלו, ולהשתמש מה שנקרא בכל האמצעים ההכרחיים. כל העניין הזה של לעזור ללקוח לחצות קשר ולהחזיק לו את היד, הוא לא, בגלל שהוא מפחד, אם תחזיקו לו את היד, הוא מפחד, זה לא מעניין אותו. אז מה אם תחזיקו לו את היד? אני לא מאמין בכל החרטות האלה. בסוף כן, אנחנו צריכים להשתמש בכל האמצעים ההכרחיים, בין אם זה מניפולציות רגשיות, כמובן בהיבט הטוב של הדבר, כי אנחנו רוצים לעזור לו ולדחוף אותו. אם אנחנו עוזרים עכשיו לבן אדם שמן לרדת במשקל, לא משנה מה עשינו, בסוף עזרנו לו. לא משנה מה אמרנו, כל עוד הוא עשה את זה, עזרנו לו. ואנחנו רוצים גם לשקף את הכאבים, אנחנו רוצים לעזור לו להבין את הפחד האמיתי שלו ואת הבעיה האמיתית ואת ההתנגדות האמיתית שלו. זה הדרך להיות קלוז'ר, להחזיק אותו כמה שיותר זמן על הטלפון, עד שאנחנו עושים את זה. ואנחנו נלמד אתכם את זה בעצם על ידי תבנית, בטח ראיתם שכתוב, תבנית שעבדה לי ועזרה לי לסלוק בעבר בסכומים של עשרות אלפי שקלים, בין אם בשיחה אחת וגם בפולו-אפ, תלוי באיפה הייתי, אבל זה התבנית שעבדה לי, זה התבנית שלמדתי, זה התבנית שעשתה לי חיים הרבה יותר קלים, והיא עובדת בצורה הבאה. קודם כל אנחנו מקבלים את ההתנגדות. קודם כל הלקוח הציף התנגדות, יקר לי, אני צריך לחשוב על זה, אני צריך להתייעץ. השלב השני, מיד אחרי שאנחנו עושים את זה, זה הסכמה. הסכמה, אנחנו בעצם מאשרים את הלקוח בשפה המקצועית. יקר לי, ברור בהחלט, המחיר הוא יקר. אני צריך לחשוב על זה? בטח, ברור, אני איתך, תחשוב על זה כמה שאתה רוצה, גם שבועיים, גם חודש. אני צריך להתייעץ, איזה כיף שאנשים עדיין לוקחים החלטות משותפות בישראל. איזה כיף לראות שאתם לוקחים החלטות ביחד. ישר לאשר אותו, להגיד, מעולה, אני שמח שאמרת את זה. הדבר השלישי הוא בעצם העניין של החשיפה. אנחנו הולכים לשאול אותו שאלות העמקה. ולחשוף את ההתנגדות האמיתית. Okay? גם אם זה לא נעים, אנחנו הולכים לעשות את זה, כי רק ברגע שנעשה את זה, אנחנו נוכל לחשוף את ההתנגדות האמיתית, ולעבור לשלב הבא, שזה הבנה חדשה. עכשיו אנחנו הולכים להציע ללקוח פרספקטיבה אחרת על זווית הראייה שלו, זאת אומרת, אם יקר לו, אנחנו הולכים להראות לו שיותר יקר לו לא לעשות את זה, אם הוא צריך לחשוב על זה, אנחנו הולכים להראות לו שלחשוב על זה לא יפתור את הבעיה, והוא צריך לקחת החלטה ולצבור אומץ ולא לפחד, ומשם, ברגע הוא ייפול לאסימון של מה הפחד האמיתי והוא חשף אותו אל מולנו, אנחנו נוכל בעצם לעזור לו לבחור נכון. אגב, גם אם כן וגם אם לא. אני כאיש מכירות, לא אכפת לי לקבל לא, אני רואה כל לא כבעצם, כל לא, זה לא שמתנוסף לעוד לא ועוד לא ועוד לא, עד שאני מגיע לכן הנחשף. סטטיסטיקה תמיד חוזרת על עצמה, לא מפריע לי לקבל לא, להפך תרצו לקבל לא, במקום לחשוב על זה וכל התנגדות חרטה אחרת. ככה גם לא תבזבזו זמן ותעצומות נפש על 100 פולו-אפים, כשאתם כבר יודעים שהלקוח, אתם מרגישים שאתם רודפים אחריו, והוא יודע שהוא אפילו לא רוצה את השירות שלכם. זה יחסוך לכם הרבה מאוד זמן. שימו לב, אנחנו ממירים התנגדות להבנה, ומשם לבחירה. אנחנו לא פותרים את ההתנגדות שהיא קופצת עם איזשהו משפט קסם, זה תהליך של חשיבה במוח של הלקוח, אנחנו הולכים לשנות את הדפוס חשיבה שלו, אני אראה לכם גם איך עושים את זה בהדרכה היום. התנגדות היא בקשה לעזרה, לא מלחמה. הלקוח מבקש מכם עזרה בצורתו המוזרה. אם תשנו בראש שלכם תסריט שהתנגדות זה לא הוא מתנגד לכם, אלא התנגדות הוא מבקש עזרה, שזה באמת נכון, זה באמת נכון. אז החיים שלכם ישתנו. התפקיד שלנו לא לשבור התנגדות, אלא לחנך, להוביל ולכוון אותו לרגע שבו ההחלטה שלו הופכת בטוחה וברורה. ועכשיו אני הולך לתת לכם כמה טיפים פרקטיים שעבדו לי על הגישה של ה-1%. קודם כל, אנרגיה מכוונת מטרה. בשלב של ההתנגדויות אנחנו רוצים להיות עם אנרגיה מאוד מאוד גבוהה ומכוונת מטרה, אנחנו לא צריכים לצעוק, לא צריכים לעשות איזה שואו מטורף, אבל להיות, אני רוצה שתעמדו, אני רוצה שתתהלכו בחדר, אני רוצה שתהיו חדורי מטרה, לבוא ולעזור לו. לבוא ולעזור לו, ולהגיד לעצמכם כל הזמן, אני עכשיו מחוץ לאזור הנוחות שלי, אני הולך לשאול אותו מלא שאלות שלא נעימות, אני הולך להמשיך ולדבר איתו, אני הולך להמשיך ולעזור לו. זה העניין, הובלה זה טון ברור, בקצב יציב. אנחנו לא רוצים פה נפילות אנרגיה, אנחנו לא רוצים פה שתיקות, אנחנו רוצים להיות באנרגיה חדה ומתמשכת.
אוקיי? ככה זה הולך לעבוד. הדבר השני הוא ביטחון עצמי. עזבו אתכם עכשיו חרטות של תהיו עם ביטחון עצמי, תעשו לעצמכם מול המראה, אני יכול, אני יכול, עזבו אתכם חרטות. אתם צריכים סך הכל לשדר ביטחון עצמי. fake it till you make it, לא מעניין אותי. תשדרו מקסימום ביטחון. דרן קרדון, אחד מאנשי המכירות הטובים בעולם, אומר, סמכות סוגרת, חוסר ודאות הורג. אם הלקוח מהסס או שהוא מתלבט, אז האנרגיה הגבוהה שלכם, בעצם העקשנות שלכם, מה שנקרא, תנצח. אם הלקוח עקשן, אתם תהיו עקשנים יותר. אם הלקוח מפחד, הביטחון שאתם תשדרו בטון דיבור וברצף דיבור ובביטחון שאתם משדרים, יעזור לפחד שלו להיעלם, כי אנרגיה היא מדבקת, אוקיי? הדבר השלישי הוא שיקוף כאבים. אם אנחנו לא נשקף לו את הכאבים, אם אנחנו לא נזרע לו מלח על הפצעים, או נלחץ על הכאבים כשהוא מפחד, אם הוא יגיד לנו, אני מפחד, אני צריך לחשוב על זה, תגידו לו, רגע, אבל אמרת לי שחרר לך שכואב לך שפה, ששם, אז זה אתה צריך לחשוב. אם לא תשקפו לו את זה, הוא לא יזוז. מחקרים מראים שהחתירה לעונג מניעה אדם, אבל ההימנעות מכאב מניעה אדם פי שתיים. אם לא נציף לו את הכאב, הוא לא יזוז מהמקום, הוא ימשיך להישאר איפה שהוא נמצא. והדבר האחרון הוא חדות ואמפתיה. אנחנו נרצה בעצם לשלב בין השניים, רכבת הרים של רגשות אני קורא לזה, מה זה אומר בפרקטיקה, זה אומר שאנחנו נרצה להיות מאוד חדים, בלי רגש שתיקה, ואנחנו גם רוצים להיות אמפתיים. ברגע שהלקוח אומר משהו שהוא קשה, אנחנו נהיה אמפתיים, אנחנו ננמיך את הטון שלנו, אנחנו ניתן לו מקום. אבל ברגע שצריך, אנחנו גם נהיה חדים ונלחץ לו על מה שכואב, ונגיד לו מה שהוא צריך לשמוע, כמו שתגידו לחבר קרוב. ג'רמי מיינר אומר, ג'רמי מיינר אגב זה אחד מאנשי המכירות, מדורג מספר אחד בפורבס העולמית, אם אני לא טועה, הוא אומר שאמפתיה מנטרלת התנגדות, בהירות מובילה את המכירה קדימה. ועכשיו חברים, אני רוצה שאתם, ממש מי שצופה בהדרכה הזאת, תיכנסו רגע לאיזשהו מקום עם עצמכם, ותבינו שיש פה החלטה שאתם חייבים לקחת. ממש החלטה שאתם חייבים לקחת, אני רוצה שתיקחו אותה היום. האם אתם ממשיכים להיות נחמדים, ולהימנע מהתנגדות ולוותר על כל לקוח שפונה אליכם, או שאתם הולכים להיות מקצוענים שכל שיחה מוותרים על מי שאתם, יוצאים מאזור הנוחות בשביל האדם שאתם יכולים להיות, ולוקחים שליטה על הסיטואציה. כי ברגעים שהיה לי הכי לא נוח, זה הרגעים שסלקתי, זה הרגעים שעשיתי הכי הרבה כסף, אני מדבר איתכם על רגעים שאני אחרי סליקה יושב ויש לי דופק ויש לי ירידת מתח ולחץ ואני אומר וואו, אני לא מאמין שאמרתי לו את זה, וואו, אני לא מאמין שהתעקשתי כל כך, הלקוח רצה לנתק, שאלתי אותו עוד שאלה ועוד שאלה, ואפילו התעלמתי מדברים שהוא אמר והמשכתי, ווואו, כאילו, זה הרגעים שעשיתי כסף, זה לא הרגעים שהייתי נחמד, ואמרתי, אוקיי, אז מה אתה חושב שאתה רוצה לעשות? זה לא עובד שם, זה לא נמצא שם. אתם חייבים להיות ווינרים, אתם חייבים להיות מלא אנרגיה, לשדר ביטחון עצמי, ללחוץ על הכאבים, ולהיות אמפתיים, אבל גם חדים מאוד, ולא לוותר ולשאול שאלות. דיין לוק, אחד מאנשי המכירות הטובים בעולם, בהקשר של מכירות פרימיום, היי טיקט, בסכומים מאוד מאוד גבוהים של B2C, Business to Customer, אומר, אם לא תסגור אותם עכשיו, מישהו פחות מוסמך ממך יסגור, והוא זה שיקח את הכסף. והוא זה שיקח את הכסף, אז תיקחו את ההחלטה, אם אני סוגר אותם עכשיו, יוצא מאזור הנוחות, מתאבד על זה מה שנקרא, או שמישהו אחר פחות מוסמך ממכם, כנראה יבוא ויקח את הכסף, כי הוא זה שכן קצת ידחוף, הוא זה שכן ייתן לו את הביטחון. ועכשיו אני אספר לכם קצת יותר על מה עבד לי, גם כן בפרקטיקה, איזשהו טיפ קטן שאני רוצה שתיישמו אותו כבר מהיום, כבר מההדרכה הזו. ברגע שאתם מקבלים התנגדות, תגידו לעצמכם, אוקיי, אני עכשיו מחייך, עושה עמידת סופרמן, לא יודע, כל מה שייתן לכם ביטחון מתהלך בחדר, אני עכשיו הולך לדבר איתו עוד 5 דקות, הוא רוצה לנתק, אני ממשיך לשאול אותו עוד שאלה ועוד שאלה, גם אם זה לא קשור, פשוט לשאול אותו ולהחזיק אותו על הקו. השלב הראשון, בעניין של איך הגישה שלכם מול ההתנגדות, זה לדעת להחזיק בן אדם על הקו. כשתדעו להחזיק בן אדם על הקו ויהיה לכם את האומץ לשאול עוד שאלה ועוד שאלה ועוד שאלה, אחר כך תוכלו להכניס את הפרקטיקה ואת מה לשאול ואיך לשאול, וככה אתם תראו שאתם תזכרו הרבה יותר עסקאות, וזה בדוק בהבטחה. אני רוצה שתשאלו שאלות באומץ. אני רוצה שתשקפו את הכאבים באומץ. אין דבר כזה לא נעים, לא נעים מת מזמן, כמו שאבא שלי היה אומר. אני רוצה שתמדדו את עצמכם רק על הדרך ולא על התוצאות. אם אתם תמדדו את עצמכם על התוצאות, שזה משהו שהרבה בעלי עסקים ואנשי מכירות חוטאים בו, אם אני מוכר, אני מצליח, אם אני לא מוכר, אני אפס. אני רוצה שתפסיקו להיות בחשיבה הזאת ותמדדו את עצמכם על הדרך. גם אם הלקוח לא סגר, תגידו לעצמכם האם אני שקפתי לו מספיק את הכאבים, האם אני שאלתי אותו מספיק שאלות, האם השארתי אותו על הקו מספיק זמן, האם עזרתי לו להבין מה ההתנגדות האמיתית שחוסמת אותו מלהתקדם עם עצמו. תמדדו את עצמכם על הדרך, לא מעניין אם הוא סגר או לא, בסוף אם תמדדו את עצמכם על הדרך ותשקיעו בדרך, התוצאות יגיעו לבד. יש סטטיסטיקה, יש לקוחות שיגידו כן, יש לקוחות שיגידו לא, אבל אתם צריכים לעשות את אותה עבודה כל
פעם, כל שיחה מחדש, באותה אנרגיה, אני יודע, זה קשה, זה מאתגר, זה אפילו נראה וואו, של איך אני עושה את זה, אבל תאמינו לי שזו הדרך הטובה ביותר, זו הדרך של ה-1%. מכירה אתית, הובלה של הלקוח גם דרך האי נוחות שלו עד להחלטה שמשרתת אותו. ואני רוצה שיהיה לכם עוד איזושהי תובנה אחרונה. אם אתם לא שואלים אותו שאלות קשות, אם אתם לא משקפים לו את הכאבים, אתם לא נותנים לו שירות. אתם לא נותנים לו שירות, אתם לא נותנים לו את מה שהוא צריך. אז תזכרו את זה. רק אם תשקפו לו את הכאבים, רק אם תשאלו אותו שאלות קשות, זה הדרך היחידה שבה אתם תעשו את העבודה שלכם בצורה הטובה ביותר. עכשיו חברים, אני הולך להיכנס איתכם ולצלול לעומק, אנחנו הולכים להבין מה זה מסגור מחדש, מה זה המונח הזה, מה הוא אומר ואיך נוכל להשתמש בו בשיחות. מסגור מחדש הוא שינוי הפרשנות, סלש המשמעות שהלקוח נותן למצב, מבלי להתווכח איתו. זו הדרך לקחת את מה שהלקוח אומר, ולהציג את זה באור חדש, שהופך את מה שהוא חושב עליו כבעיה או כעובדה, להזדמנות או להיגיון חדש. אנחנו ממש הולכים לשנות את התפיסה שלו לגבי הסיטואציה, ולגרום לו להרגיש את ההיגיון של זווית הראייה החדשה שאנחנו נציג בפניו. זה אומר שאם כרגע שוב הוא אומר לדוגמה, יקר לי, והוא באמת מאמין שזה יקר לו, אנחנו הולכים לקחת את הפוקוס שלו 180 מעלות ולהראות לו שזה יקר לא לעשות את זה, וכמה הוא הולך להפסיד שהוא לא יעשה את זה. אם הוא צריך לחשוב על זה, אנחנו הולכים להראות לו שהוא לא צריך לחשוב על זה, אלא שהוא פשוט מפחד, ועוד מידע רק יהרוס לו את קבלת ההחלטה והוא יישאר במקום והוא לא יעשה כלום. זה מסגור מחדש, אנחנו הולכים לשנות את זווית הראייה שכרגע הלקוח נמצא בה, בגלל פחד, בגלל המגננות שלו, אנחנו הולכים להיכנס ובצורה מאוד מאוד מאוד, מה שנקרא נעימה, ומה שנקרא בצורה מאוד חלקה, לשנות את הזווית שלו, מבלי שהוא שם לב, אבל זה ידרוש מאיתנו אומץ, אני אדגיש את זה כמה פעמים בהדרכה היום. אנחנו הולכים לעשות מסגור מחדש על ידי שיטה, שאני קורא לה שיטת שלושת השלבים, ואנחנו הולכים כרגע להבין איך היא עובדת שלב אחר שלב. קודם כל, קבלה ואישור. אנחנו הולכים למסגר את הכוונות. שימו לב שלקוח מעלה התנגדות, מה רוב האנשים עושים? אני צריך לחשוב על זה. על מה אתה צריך לחשוב? יקר לי. למה זה יקר לך? זה לא רלוונטי. למה זה לא רלוונטי? ישר הכוונות שלנו הם כאילו אני רוצה לסגור את הלקוח והוא מרגיש את זה. ואז הוא מכווץ את הכתפיים, הוא נסגר, והוא בחיים לא יחשוף לכם את הדבר האמיתי. הוא בחיים לא יחשוף לכם שהוא לא סומך עליכם, הוא בחיים לא יחשוף עליכם שמשהו לא סגור, אבל החברה שלו אחרי זה בערב, הוא יגיד לה בדיוק מה לא עבד לו, אבל לכם הוא לא יגיד. אז קודם כל אנחנו רוצים למסגר את הכוונות, כלומר, אנחנו מטפלים במה שהלקוח חושב עלינו ועל הכוונות שלנו קודם כל. קודם כל אנחנו רוצים להראות לו, אני איתך, אני לא נגדך, אני לא פה למכור לך, אני רוצה לעזור לך. ואז הלקוח יגיד, וואי, אולי הוא באמת טעיתי, אולי הוא באמת פה כדי לעזור לי, אולי זה לא מה שחשבתי, אולי הוא לא רוצה לדחוף לי. אז קודם כל, אנחנו רוצים על ידי קבלה ואישור של מה שהוא אמר, לאשר אותו, בשפה המקצועית אנחנו נמסגר את הכוונות. אז השלב השני, שאלות העמקה, אנחנו רוצים למסגר את המשמעות של מה שהוא הוציא מהפה כרגע. אנחנו רוצים להבין, תעזור לי להבין, אני אידיוט, לא הבנתי, בוא תעזור לי שנייה להבין. מה המשמעות של מה שהוא אמר? כאן מגיע תפקיד שאלות העמקה. יקר זה בעצם אומר או שאין לו כסף, זה צריך פתרון טכני, או שהמחיר לא שווה את השירות בעיניו, ואנחנו בעצם נצטרך להעלות את הערך. אין לי זמן, אי אפשר עכשיו, זה מה שהוא חושב, אבל אנחנו נראה לו שזמן זה עניין של סדרי עדיפויות, וצריך לחשוב על זה, משהו לא נכון, משהו לא סגור, משהו לא מתחבר, אנחנו נראה לו שוב שזה פשוט עניין של פחד לחשוב על זה, ומשהו עדיין לא סגור לו, וברגע שנבין מה סגור לו, אנחנו נוכל לפתור את ההתנגדות. אנחנו נעשה את זה על ידי שאלות עומק, להיכנס לעומק. מה זה אומר? בוא תסביר לי. זה הגישה, אוקיי? ואני תכף אראה לכם ממש בפרקטיקה איך עושים, והשלב האחרון זה מסגור מחדש והחלטה. עכשיו אנחנו משנים את ההבנה של הלקוח לגבי מה זה אומר להתקדם ומה זה אומר לא להתקדם. אנחנו רוצים שהוא יבין את שני הדברים האלה. זה השלב שאנחנו נציע לו פרספקטיבה שונה לגמרי, על ידי זה שנשאל אותו, או שאפילו נגיד לו, ללקוחות שהם קצת יותר קשים, אנחנו בגדול נשאל אותו, תגיד, אני יכול להציע לך פרספקטיבה שונה לסיטואציה הזו? תגיד, אכפת לך שאני אתן לך איזושהי זווית אחרת על מה שאמרת כרגע? תגיד, אני רוצה לתת לך הצעה, אני יכול? פשוט נבוא ונציע לו פרספקטיבה שונה, תאמינו לי שרוב הלקוחות באמת ירצו לבוא ולשמוע. ועכשיו אני הולך לתת לכם שני דוגמאות פרקטיות על יקר לי ועל לחשוב על זה שתוכלו ליישם כבר בשיחות הבאות שלכם. חברים, אתם מוזמנים לצלם מסך, לצלם עם הטלפון, לקחת את הדוגמאות האלה, ליישם אותם, ואפילו תגידו לי באינסטגרם, אוריאל מקף תחתון הרשקו, תשלחו לי הודעה איך זה עבד לכם, אני רוצה לשמוע מכם חברים יקרים. יקר לי, שימו לב, השלב הראשון זה הסכמה, אנחנו מאשרים את הלקוח, יקר לי. ברור, המחליט בהחלט יקר. ברור, יקר, אני מבין, המחיר חשוב, מבין אותך, מכבד אותך, צודק. קודם כל להסכים איתו, לאחר מכן שאלת העמקה. בוא נבין, מה זה אומר יקר? מה הוא מתכוון? מה זה יקר לי? מה זה יקר לי? אתה קונה במינוס שאתה טס לחו"ל שאתה במינוס, מה זה יקר לך? בוא נבין. כשאתה אומר יקר, אתה מתכוון שאתה רוצה ואין לך איך לשלם? או שאתה אומר וואו, לא ציפיתי למחיר כזה? עכשיו שימו לב לשאלה הזו.
רוצה ואין לך איך לשלם, אני אומר לכם, כן, זה עניין של פתרון טכני. אם אני אצא לכם לתשלומים, אם אני אפרוס לך לתשלומים, ככה שכל תשלום יוצא X כסף בחודש, אז אנחנו מתקדמים. אם אומר לכם כן, מעולה, יש מחירה. אם אומר לכם לא, וואו, לא ציפיתי, אז פה קודם כל אתם יכולים ללחוץ על הכאבים שלו, ולמה כן ציפית לכל החרא שיש לך בחיים, מה שנקרא במילים אחרות, או שאתם פשוט מציעים לו ישר פרספקטיבה שונה ומבינים שזה יושב על הערך, הערך שלו בעיני המחיר לא שווה, ולכן אנחנו נרים את הערך על ידי הצעת פרספקטיבה שונה. תגיד, אני יכול לתת לך הצעה? מה יותר יקר לדעתך? לשלם עכשיו ולפתור את הבעיה, או להישאר במקום ולהמשיך עם הבעיה שלך גם עוד חצי שנה? עכשיו פה, שימו לב שאתם יכולים גם להכניס במילים שלו ממש בשאלה, זאת אומרת, תגיד, אני יכול לתת לך הצעה, מה יותר יקר לדעתך? לשלם עכשיו, לפתור את הבעיה ולהשיג את החלומות שהוא אמר לכם, או להישאר במקום ולהמשיך עם הבעיה שלך גם עוד חצי שנה, עם כל הכאבים שהוא אמר לכם. ממש להציף לו אותם מחדש, את החלומות מול הכאבים, מה יותר יקר לדעתך? תנו לו לענות, ואז תניעו אותו לפעולה. אז מה לדעתך צריך לעשות עכשיו כדי להגיע לתוצאה? אוקיי, פה אנחנו נעשה לפעולה, אם עשיתם את התבנית הזאת כמו שצריך, ברוב הפעמים יגידו לכם, אז איך מתקדמים, או שזה עניין טכני, או שזה עניין של ביטחון, ניכנס איתו לפי של ביטחון, מה חסר לך מבחינת הביטחון, מה יעזור לך להרגיש ביטחון, ואנחנו נסלוק את הלקוח. זה בעניין של יקר לי. בואו נלך עכשיו לעניין של לחשוב על זה. משהו, התלבטות גם כן שהרבה אנשים פשוט משחררים את הלקוח, אחרי שאתם שואלים אותו שאלה 2, לא, אני פשוט רוצה לחשוב על זה, אני לא לוקח החלטות על רגל אחת, אני פשוט משחררים אותו, זה נורא, אתם משחררים את הלקוח עם הפחדים שלו, הסיכוי שהוא יתגבר על הפחד שלו, בדרך כלל אחרי 24 שעות, צונח ב-200%. אז אתם כן חשוב שתשאירו אותו בשיחה, במיוחד אם השקעתם עליו זמן, לעשות לו תהליך מכירה ותעצומות נפש, אתם כבר עייפים, אז תמשיכו להיות עם אנרגיה חזקה, תיכנסו איתו לזון הזה ותעזרו לו להבין שהוא בסך הכל מפחד. איך נעשה את זה עוד פעם לפי התבנית? קודם כל הסכמה, לחשוב על זה, ברור, זה לא תהיה בעיה, תחשוב על זה גם שבועיים, גם שנתיים, אני איתך, הכל בסדר. השלב השני הוא לשאול אותו שאלת העמקה. פשוט לפני שאנחנו מסיימים את השיחה, בוא ספר לי, על מה עוד נשאר לך לחשוב? שימו לב, פשוט לפני שאנחנו מסיימים את השיחה, אנחנו נוריד לו מגננות. עוד שנייה אנחנו מסיימים את השיחה. אפילו אם אתם רוצים להיות יותר מקצוענים, אנחנו יכולים ממש לקבוע איתו יום ושעה, אין בעיה. אני לא בטוח שאני אהיה זמין בצורה כזו רנדומלית בשבילך, בוא תגיד לי מתי לך נוח לדבר, שבוע הבא באיזה שעה, מחר באיזה שעה, ואני אקבע איתו אפילו נגיד סתם יום חמישי בשעה 5, אין בעיה, סימנתי לי ב5. עכשיו תראה, לפני שאנחנו מסיימים את השיחה, הוא כבר בטוח שאתם מנתקים. בוא ספר לי, על מה עוד נשאר לך לחשוב? עכשיו אתם יכולים גם לשאול את זה ככה, בדרך כלל כשבן אדם אומר לי שהוא צריך לחשוב על זה, זה אומר שחסר לו מידע, ובגלל שכל המידע חסר אצלי, בוא תגיד לי על מה עוד חסר לך לחשוב, ואז ככה אני יכול לשלוח לך את המידע הרלוונטי, שיהיה לך על מה לחשוב עליו. פה אנחנו בעצם נשאל אותו שאלת העמקה, ואז אנחנו נציע פרספקטיבה שונה. כי הוא כאן יגיד לכם, לא, אני פשוט עדיין רוצה לחשוב על זה. אז תגיד לו, אוקיי, אין בעיה, אני מקבל, אני איתך. בוא נשים רגע את לחשוב על זה בצד לכמה רגעים. נניח והיית מחליט היום. אם היית יודע בוודאות שזה יעבוד לך, תכלס היית כבר רוצה להתחיל, נכון? אתה מסכים איתי? עכשיו רוב הלקוחות יגידו לכם כן, כי אם הוא ידע בוודאות שזה עובד, אין בן אדם שיגיד לכם לא, כן? אלא אם כן, לא יודע, משהו לא עבד לכם טוב בתהליך, ואז זה בכלל עניין של התהליך שלכם, אבל 99% מהמקרים יגידו לכם כן. אם זה היה עובד, הייתי רוצה להתחיל. ואז אנחנו נעשה את המסגור מחדש, אנחנו בעצם נשנה את זווית הפוקוס שלו והראייה שלו על ידי שאלה מאוד מאוד מדויקת. אז יכול להיות שמה שאתה אומר לי פה בעצם זה שאתה לא רוצה לחשוב, אלא אתה לא בטוח אם זה יעבוד. זה מה שאתה אומר לי, נכון? הוא יגיד, כן. זאת אומרת, פה כבר שינינו את החשיבה, בואו נעצור רגע נבין, הוא לא רוצה לחשוב על זה, הוא פשוט לא בטוח אם זה יעבוד, והוא הסכים איתנו על זה. הוא הסכים איתנו על זה. פה שינינו את החשיבה שלו. ואנחנו נשאל אותו, אנחנו נעביר את הכדור אליו. אז מה בדיוק חסר לך עכשיו כדי להרגיש מספיק בטוח לקבל החלטה? מה חסר לך? מה חסר? אם הוא צריך עוד קצת ביטחון, אני אתן לו את הביטחון הזה ואני אסגור אותו. אם זה עניין של, אולי זה העניין של התשלומים, אני אתן לו את התשלומים ואני אסגור אותו. וזה בדרך כלל פה אנחנו נעשה אם ואז. אז אם אני אתן לך את מה שחסר לו שהוא אמר, אז אנחנו מתקדמים עכשיו. יאללה, בוא נעבור על הפרטים. ותמיד הנעה לפעולה. מעולה, אז אני רושם אותך. מתי נקבע את הפגישה הראשונה? בוא אני אגיד לך, טק, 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 סולק אותו. ועכשיו אנחנו הולכים לעבור על כל הנקודות החשובות, לעשות סיכום של כל ההדרכה הזו, כדי שתזכרו ותדעו בדיוק על מה לשים דגש בשיחות הבאות. בשלב ההתנגדויות אנחנו עוברים מאמפתיה והכלה לאסרטיביות גבוהה והובלה, אנחנו שומרים על טון ברור וקצב אנרגטי יחיד, אנחנו משקפים כאבים ושואלים שאלות באומץ, ואנחנו שומרים על שליטה ולא נותנים ללקוח לברוח לפחד שלו, כי זה מה שהוא רוצה, הוא פועל לפי המוח ההישרדותי, אנחנו נביא אותו למוח הרגשי, ולאחר מכן נצדיק את זה עם המוח הלוגי. חברים יקרים, חשוב לזכור, בעניין
פתרון התלבטויות והתנגדויות. הרי בסופו של דבר, המטרה שלנו היא לעשות תהליך מכירה מספיק איכותי, כדי שנפתור את ההתנגדויות מראש. תמיד כנראה שיהיו התנגדויות 9 מתוך 10 פעמים, אבל המטרה היא שההתנגדויות יגיעו בעוצמה נמוכה, כזו שלפי השיטות שהראיתי לכם, זה פשוט יספיק לפתור את זה. אתם לא צריכים להיות קילרים בהתנגדויות, נגיד לעשות שיחת מכירה שהיא לא טובה, ואז פשוט להיות קילר בהתנגדויות. כנראה שהלקוח עדיין יגיד לחשוב על זה ויקר לי. המטרה שההתנגדויות יגיעו בעוצמה מספיק נמוכה, כדי שאנחנו נוכל לבוא ובעצם לפתור את ההתנגדות בצורה די כלילה, ולא להתאמץ יותר מדי, וגם בצורה הזו אנחנו גם נהנה מזה, ואנחנו נצפה להתנגדות, כי הרי התנגדויות והתלבטויות הם בעצם חלק משיחת המכירה. ולכן חברים יקרים, אני מזמין אתכם לפגישה אחד על אחד איתי, פגישת סימולציה חינמית לחלוטין, שבפגישה הזו אתם בעצם תמכרו לי את השירות, אנחנו נדמה סימולציה שאני אהיה הלקוח, אני אזהה את החסמים העיקריים שלכם, בין אם זה דפוס מרצה, אי נעימות, תלוי תוצאה, כל דבר כזה או אחר, איזשהו חסם מנטלי שתוקע אתכם, מה שנקרא האמברקס, שמונע מכם לסגור עסקאות. אנחנו נוריד את האמברקס הזה ונשחרר לכם את הסכר. לאחר מכן אני אתן לכם כמובן גם משוב מקצועי, נגיד לכם בדיוק איפה הייתם טובים, בדיוק מה אתם צריכים לשפר, ואנחנו נבנה תוכנית עבודה להמשך הדרך עם 3 כלים פרקטיים שתוכלו כבר ליישם ביום למחרת, כדי לסלוק הרבה יותר. חברים, אני מאוד מעריך את הזמן שלכם, ואת זה שהגעתם להדרכה, זו לא מובן מאליו. תודה שצפיתם, אני מקווה שהשארתם את הידע, אפילו אם נפל לכם אסימון אחד או תובנה אחת קטנה מההדרכה הזו, מבחינתי זו הצלחה מדהימה, ושיהיה לכם המון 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 בהצלחה. אתם מוזמנים לעקוב אחריי גם בדפים באינסטגרם, בפייסבוק, ולהמשיך ולהשאיר את הידע שלכם בעולם המכירות.